בוקר טוב, שבוע טוב ומבורך. שבוע טוב, זה בשעתיים. מקווה שכולם מרגישים טוב. טוב לשוב ולהיפגש במסגרת בית המדרש, דברי משה. סליחה. נקדיש את השיעור לרפואתו של עודד בן רות, שזקוק לרחמי שמיים. עודד בן רות, ליאור היפה בת מרים. חיים בן רות. חיים בן רות, חיה שר בת תמליה, ומוישי מיכול בן תמליה, וכל החולים שזקוקים לרפואה, בעזרת השם. אז אנחנו כבר עם הפנים קדימה, לקראת פרשת בו. בפרשת בו מגיעים כבר, מתחילים להריח את הגאולה. החוידש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. ובתוך פרשת בו יש את המצווה של אכילת קורבן פסח בלילה הזה, בליל הסדר. ואכלו את הבשר בלילה הזה, והתורה גם כותבת לנו את האופן ההכנה של קורבן הפסח, צלי אש ומצות, על מרורים יאכלו, ומזהירה אותנו התורה, אל תאכלו ממנו נע, ובשל מבושל במים, כי אם צלי אש ראשו על קראה ועל קרבו. אז הקורבן פסח, חוץ מזה שהתורה מצווה אותנו לאכול אותו בליל הסדר, התורה גם מצווה אותנו הוראות הכנה, צריך להכין אותו בצורה של צלי, לא מבושל במים ולא לא מבושל בכלל, אל תאכלו ממנו נע, אלא צלי אש ומצות על מרורים יאכלו. הגמרא במסכת פסחים, לומדי דף היומי למדו את זה לפני כשבועיים, במסכת פסחים בדף מ"א, הגמרא מביאה נידון מעניין. אשתף אתכם בדף המקורות. כותבת הגמרא במקור מספר 2 בדף המקורות, מקור מספר 1 זה בעצם הפסוקים שקראתי מתוך פרשת השבוע. אומרת הגמרא תניא, בשלו ואחר כך צלאו, או שצלאו ואחר כך בשלו, חייב. מה קורה אם אדם לוקח את קורבן הפסח, מבשל אותו, ואחרי שהוא מבשל אותו הוא צולה אותו במים, הוא צולה אותו באש, או הפוך, הוא קודם כל צולה אותו באש, ואחר כך הוא מבשל אותו במים, ואחר כך הוא אוכל אותו. צריך להדגיש שהנושא של קורבן פסח, האיסור בישול של קורבן פסח זה איסור אכילת קורבן פסח מבושל. זאת אומרת, מי שלוקח קורבן פסח ומבשל אותו, הוא לא בהכרח עבר על איסור. האיסור הוא לאכול, אל תאכלו ממנו נע, ובשל מבושל במים. זאת אומרת, זה איסור על הגברה לאכול קורבן פסח מבושל. אבל אם הוא רק בישל והוא לא אכל, אז הוא לא עבר על איסור. אם הוא לא אכל קורבן פסח, הוא לא קיים את המצווה, הוא ביטל מצוות עשה, אבל הוא לא עבר על האיסור, כי האיסור זה איסור גברה באכילה. אז יפה, אז כותבת הגמרא, שאם אדם לוקח קורבן פסח, הוא מבשל אותו ואחר כך צולה אותו. או שהוא צולה אותו ואחר כך מבשל אותו, חייב. זאת אומרת, בין כך ובין כך, הוא יהיה חייב כאשר הוא יאכל את קורבן פסח, לא משנה אם קודם כל זה עבר תהליך של בישול ואחר כך תהליך של תליה, ובין אם זה עבר קודם תהליך של תליה ואחר כך תהליך של בישול. שואלת הגמרא, בישלמה בישלו ואחר כך לאו חייב, דאבשלי. אלא צלעו ואחר כך בשלו, צלי אשו, עמי, למה חייב? הגמרא פה מבינה שאנחנו צריכים לכאורה להגדיר האם קורבן, האם הבשר הזה הוא מבושל או צלוי, לפי הפעולה הראשונה שעשיתי עם הבשר. הרי היה לי בשר לא מבושל, בשר לא מבושל הוא לא, בדרך כלל הוא לא ראוי לאכילה, אז אותה פעולה ראשונית
שעל ידה לקחתי את הבשר מבשר לא, לא ראו, בשר נע, בשר חי, והפכתי אותו לבשר שעבר תהליך מסוים, הפעולה הראשונית הזאת היא הפעולה הקובעת. ולכן, אם אדם לקח את קורבן פסח ובישל אותו ואחר כך צלה אותו ואחר כך אכל אותו, זאת אומרת הגמרא, אז זה אני מבינה שהוא חייב. למה? בגלל שבעצם הפעולה הראשונית שנעשתה בשביל להכשיר את הבשר הזה לאכילה, זה בישול. זה שאחר כך הוא צלה את זה, שיעשה מה שהוא רוצה אחר כך, אבל זה נקרא בשר מבושל. אבל במקרה ההפוך, שהוא קודם כל צלה את זה על האש, ואחר כך בישל, אז למה במקרה הזה הוא חייב? הרי זה צלוי. זאת אומרת, הגמרא מבינה צריך ללכת אחר הפעולה הראשונית. צלוי זה בלי מים על האש ישר, ובישול זה בישול במים, בתוך סיר, על הגז, או על מקור אש אחר. אומרת הגמרא, אמר רב כהנא, כדי לתרץ את הקושייה הזאת, אמר רב כהנא, אמני רבי יוסי בתניא, יש ברייתא אחרת, עכשיו זה כבר לא לגבי קורבן פסח, זה לגבי המצה של ליל הסדר. תניא, יוצין ברקיק השרוי ובמובשל שלא נימוח, דברי רבי מאיר. לפי רבי מאיר אפשר לקחת את המצה אחרי שהיא אפויה ולבשל אותה ולאכול אותה בצורה כזאת. זה יכול להיות פתרון לאנשים מבוגרים שקשה להם האכילה של המצה, אז אפשר לבשל אותה. אבל רבי יוסי אומר, יוצאים ברקיק השרוי, אם זה רק שרוי במים בסדר, אבל לא במבושל, אף על פי שלא נימוח. אומר רשי במקום מספר 3, למה, וכך אנחנו פוסקים להלכה, שאי אפשר לצאת ידי חובה במצה מבושלת, אומר רשי במקום מספר 3, אבל לא במבושל, דלב לחם קרינה בי, ואף על פי שכבר נאפה בתנור, הועיל וחזר ובשלו, ביטלו מתורת לחם. מתי יוצא לי לסדר השנה, מישהו יודע? מוצאי שבת. מוצאי שבת. אז יש לנו נידון של ערב פסח שחל בשבת השנה. נכון. אז אם אלה אנחנו נגיע בעזרת השם לקראת פסח, אז ערב פסח שחל בשבת, יהיו דיונים שלמים איך אנחנו מקיימים את סעודות השבת בשנה כזאת, שמצד אחד אנשים כבר רוצים להיות נקיים מחמץ בכניסה לשבת, כי ומצד שני אסור לאכול מצה בערב פסח. כל האוכל מצה בערב פסח זה איסור דרבנן, אז אחת העצות זה בעצם לאכול מצה מבושלת, לקחת מצה, לבשל אותה מערב שבת. מצה מבושלת לא יוצאים בה ידי חובה בליל הסדר, כפי שראינו בגמרא כאן לדעת רבי יוסי, וככה נפסק להלכה. ואם לא יוצאים בה ידי חובה בליל הסדר, ממילא מותר לאכול אותה בערב פסח. כי רק מצה שאפשר לצאת בה ידי חובה בליל הסדר, זו המצה שאסור לאכול אותה בערב פסח. ואחת הפתרונות, מצה מטוגנת, כל מיני פתרונות, או לאכול פיתות, דברים שלא עושים פירורים. למה אפשר להגיד בישול אחר בישול? אין בישול אחר בישול. נכון, אין בישול אחר בישול. אבל יוצא הרב יוצא לפי זה שהוא לא, הוא לא אוכל פת. הוא אוכל מצה לא. שבישלו. מה הכוונה? הכוונה היא מצה שאפו אותה ואז בישלו? או מצה שלך התחילה רק בישלו? מצה שאפו אותה ואז בישלו אותה. הבנתי. ועדיין המצה שלמה ויש בה כזית, אז ברכתה מוציא לחם מן הארץ, זה נחשב פת. אבל לגבי איסור אכילת מצה בערב פסח, כיוון שלא יוצאים בה ידי חובה ואלא סדר, ממילא מותר לאכול אותה בערב פסח שחל בשבת, וככה לקיים את סעודות השבת. אז הכל פנים, אני חוזר לדף המקורות, למה שהגמרא רוצה לתרץ ולומר, שהסיבה שאם אדם צלה את הקורבן פסח ואחר כך בישל אותו ואחר כך אכל אותו, הוא חייב, זה הולך בשיטת רבי יוסי. שרבי יוסי אומר שאם אדם לוקח מצה אפויה ומבשל אותה, אז הוא לא יצא בידי חובה בלה סדר. וזאת למה מסביר רשי? דלב לחם קרי, במקום מספר 3, דלב לחם קרי נבי, ואף על פי שכבר נעשה בתנור, הועיל וחזר ובשלו, ביטלו מתורת לחם. זאת אומרת, לדעת רבי יוסי,
הבישול שאחר הצליה הוא מבטל את הצליה. ואם כן, כדי שלחם יחשב לחם, אנחנו צריכים שהוא יהיה אפוי ולא מבושל. אם אדם לוקח בצק והוא מבשל את זה במים, מתגן את זה בשמן עמוק, כמו למשל סופגניה, אז זה לא נקרא לחם. זה נקרא מעשה גדרה שמברכים עליו מזונות. בדרך אמנם יש פה קצת נידונים, אבל בגדול. פסטות וכולי, זה לא לחם, אף על פי שזה בצק בלילה עבה. עם כל זה, מכיוון שזה לא עבר תהליך אפייה, זה לא לחם. אומר רבי יוסי, גם אם אתה תאפה את זה בתנור, אבל אחר כך תבשל אותו, הבישול מנטרל את האפייה. וכאילו האפייה לא הייתה. ולכן, מכיוון שזה נחשב בצק מבושל, אז הוא פיטל את זה מתורת לחם. זה שיטת רבי יוסי. אגב, אנחנו פוסקים כמו רבי יוסי, אבל לא מטעמי. אנחנו אוחזים שגם אם הבישול לא מבטל את הלחם מתורת לחם, והראיה שאם ניקח מצה אפויה ונבשל אותה, אז אנחנו נברך עליה המוציא לחם מן הארץ כל זמן שהיא שלמה, כל זמן שהפירורים יותר מכזית. מכל מקום, בליל הסדר צריך טעם מצה. וטעם מצה זה מצה אפויה. אי אפשר לאכול מצה מבושלת. יש גם עניין שזה תלוי כמה זמן זה בושל, אם אני לא טועה. זאת אומרת, אם זה בושל הרבה הרבה זמן, עד שהמים של המרק התלבנו, אז היא יורד לברכת מזונות. לענייננו מורה ורבותיי, אז אם כן, הגמרה... שני משפטים אחרונים לא שמענו, אם אפשר לחזור עליהם. בכל מקרה אנחנו חוזרים על זה עכשיו. אז אם כן, יוצא שהגמרה בעצם אומרת שהסיבה שלא יוצאים ידי חובה, הסיבה שקורבן פסח שצלה אותו ואחר כך הוא בישל אותו, הוא ואכל אותו ככה, הוא חייב, כי זה שיטת רבי יוסי, שהבישול מבטל את הצליה. ולכן זה נחשב קורבן פסח מבושל, ואם זה מי שאוכל קורבן פסח מבושל, עובר על מה שכתוב בתורה בפרשת השבוע, אל תאכלו ממנו נע, ובשל מבושל במים. אם ככה, כעת צריך להציב שאלה. שאלה שמקשה אותה, העיגלי טל. העיגלי טל זה, העיגלי טל זה הרבי מסוכותשו, בעל האבני נזר, יש לו ספר על מלאכות שבת, ולכן זה נקרא עיגלי טל, טל זה למתת מלאכות שבת, והעיגלי טל, מקשה קושיה אומר כך, אני לא מבין, אם אתה אומר שהבישול מבטל את הצליה, ולכן קורבן פסח שצלה אותו ואחר כך בישל אותו, זה נקרא קורבן פסח מבושל, אז אומר העיגלי טל, אם כן, אז למה ההפך, כאשר בישלת את הקורבן פסח בתחילה, ואחר כך צלית אותו, למה במקרה הזה אתה חייב? הרי כשם שהבישול מבטל את הצליה, אז הצליה יבטל את הבישול. אז מי שלקח קורבן פסח ובישל אותו ואחר כך, מי שלקח קורבן פסח ובישל אותו ואחר כך צלה אותו ואחר כך הוא אוכל אותו, אז זה נקרא שהוא אוכל קורבן פסח צלוי. אז איך אתה תופס את החבל משתי הקצוות? או שאם הבישול מבטל את הצליה, אז גם הצליה מבטלת את הבישול. אז למה, אם ככה, אז למה הגמרא אומרת שבין אם בישלת אותו ואחר כך צלית אותו, חייב, ובין אם צלית אותו ואחר כך בישלת אותו, גם כן חייב. או שהולכים אחר הפעולה הראשונה, או שהולכים אחר הפעולה האחרונה. ככה שואל העיגלי טל. השאלה מובנת? זה גדול של חלוץ שאפה, או חלוץ שאפה? רגע, שנייה, סגי, סגי, רק רגע, שנייה אחת. השאלה מובנת? אני שואל פה את השאלה מובנת. אז סגי, מה אתה אומר? לא, אני רק אומר שיש לנו נידון של חלוץ שאפה, או אדם עשה...
נגיד איזשהו פת, ולא פת, הוא עשה בצק ובישל אותו, נגיד סופגניה מסוימת, כן? ותיגן אותה בשמן עמוק, שזה נידון כבישול לרוב הפוסקים, ואחר כך הוא לקח אותה, ואפה אותה בתנור, אפייה גמורה, לא אפייה קלה, אפייה גמורה, באופן שהשמן כבר התייבש, אז בעין החינמי צריך לברך עליה המוציא לך מן הארץ. זה נקרא חלוץ שאפהו, אבל השאלה פה, לדעתי, זה מה שמתרצים, אני לא יודע איך מתרצים את זה, כי לא למדתי את הסוגיה, ואני מניח שלקחו את זה לחומרה, כי מדובר פה באיסור דאורייתא חמור, אז לקחו את זה לחומרה משני הצדדים, לא בגלל שאין... אבל השאלה היא, מה זה לחומרה משני? ממה נפשך? אם אנחנו הולכים אחר הפעולה הראשונה, זאת שלקחה את הבשר של הקורבן פסח והכשירה אותו לאכילה, אז אם הפעולה הראשונה בישול חייב, ואם הפעולה הראשונה זה צליעה, מצוין. ואם אנחנו אומרים שלא הולכים אחר הפעולה הראשונה, אלא אחר הפעולה הסופית, אז אם זה בשלו ואחר כך צלו, זה יהיה בסדר. ואם זה צלו ואחר כך בשלו, אז זה לא יהיה בסדר. אז שואל העגלתל, אני לא מבין מה קורה, כי אם אתה אומר שהבישול מפקיע את הצליעה, כמו לגבי שיטת רבי יוסי במצא, אז אם אלה הצליעה תפקיע גם את הבישול. תראו את לשונו של העגלתל במקור... כן. סליחה, אפשר להגיד שמספיק שיש בישול כדי שזה לא יהיה בסדר. כתוב שלא לאכול את זה מבושל. זה לא משנה אם זה בהתחלה, אם זה בסוף. אם זה מבושל, אז זה לא טוב. אז תראה, זה יפה מאוד. זה התירוץ השני שהגמרא מתרצת. הגמרא אומרת, אפילו תימא רבי מאיר, שאני אחק לגבי קורבן פסח, דאמר קרא ובשל מבושל מכל מקור. אומרת הגמרא, יכול להיות שלא צריכים להשוות את זה לדיני מצה ולדינים אחרים, אלא מכיוון שכתוב בפרשת השבוע, אל תאכלו ממנו נע ובשל מבושל, אז מילא זה לא משנה לי אם הבישול הוא ראשוני או בישול סופי, כל בישול שעבר, אני הייתי מנסה לנות בשאלות העגלתל, שאנחנו כאן שני איסורים שונים. האחד הוא הבישול, ואחד הוא האכילה. עכשיו, אם אנחנו מבשלים בהתחלה, עברנו את האיסור של הבישול, לא חשוב מה נאכל בסוף. ואם קודם כל אנחנו נתחיל את האפייה, אז זה בסדר, אבל כשמגיעים לאכילה, אנחנו אוכלים מבושל. אז שני כיוונים לא בסדר. אז אתה רבני אומר שאתה אומר, שנייה, אני רק רוצה לסיים את התשובה לרב שמשון. אז קודם כל באמת זה תשובה שנייה של הגמרא. העגלתל מקשה את הקושייה שלו על התשובה הראשונה של הגמרא, שרוצה שלא הולכת עם בשל מבושל מכל מקום, אלא שרוצה לדמות את זה לדינים אחרים, כמו למשל לגבי בישול מצה אפויה. מה שרבני אומר, אז תראה, אני הסתכלתי ברמב״ם, שנייה אחת, אני הסתכלתי ברמב״ם בהלכות קורבן פסח, וגם שיתפתי אתכם את המסך כעת. והרמב״ם, וגם אני חושב ראשונים אחרים, לא מזכירים איסור על עצם הבישול של קורבן פסח. הראשונים מזכירים את האיסור על האכילה של קורבן פסח מבושל. תראה מה שכותב הרמב״ם. אכילת שר הפסח בין 15 וכולי, הלכה ד' ושניהם אינה נאכלים אלא צלי אש, והאוכל מהן כזית נע או מבושל לוקה, שנאמר אל תוכנו בשל מבושל במים, כן? והאוכל, הכל זה לא מצאתי, אכל ממנו כזית צלי וכולי, לא מצאתי צלעו, הלכה ח' צלעו ואחר כך בשלו, בשלו אחר כך צלעו, או שעשות לגדרה, ואכלו חייב. לא מצאתי שלפחות לא ברמב״ם, אני חושב שגם בראשונים אחרים, שהאיסור הוא על עצם הבישול. האיסור הוא על האכילה של קורבן פסח מבושל, כפי שכותבת התורה, אל תאכלו ממנו נע ובשל מבושל במים. אולי הוא אומר, הבישול לא לצורך, ביונת. אז הוא יעבור מצד, אנחנו עכשיו לא מדברים פה עכשיו על בישול שלו לצורך ביום טוב ומצד האיסורים הללו, יכול להיות שהוא גם בסדר, יכול להיות שגם באותו זמן הוא מבשל, הוא גם שם שם חלב ועובר על בישול של בשר וחלב, יכול להיות, יש הרבה דברים שאפשריים, אבל אנחנו מדברים מצד העניין של בישול קורבן פסח, שזה איסור אכילה,
ואם כן, שואל העגלי טל, ואני רוצה להראות לכם את זה בפנים, במקור מספר 4, אומר העגלי טל, כיוון דצלאו ואחר כך בשלו חייו, דבישול מבטל הצליה, אם כן, כמו חלי איפוך, דאם בשלו ואחר כך צלאו, יהיה מותר, כיוון שצליה מבטל הבישול. אז זה הקושייה של העגלי טל, ואת הקושייה הזאת אנחנו צריכים לתרץ, אנחנו צריכים לתרץ, ונראה שיש שני כיוונים לתרץ את הקושייה הזאת. אז בכיוון הראשון אנחנו נפליג לשולחן ערוך אור החיים, סימן שני י"ח, סעיף A. שם השולחן ערוך מביא מחלוקת ראשונים לגבי שבת. האם יש בישול אחר אפייה בשבת, או שאין בישול אחר אפייה בשבת? יש מחלוקת ראשונים. יש שיטת רב לזר ממיץ, בעל ספר היראים. הטור בסימן שי"ח מביא את ספר היראים, רב לזר ממיץ, שהוא לומד מהגמרה הזאת במסכת פסחים, שכשם שהגמרה אומרת, שאם אתה לוקח את הקורבן פסח, מבשל אותו אחר הצליה, אז אתה חייב, כי זה נקרא בישול. אותו דבר, אם אדם לוקח דבר צלוי, דבר אפוי, בשבת, אפוי כל צורכו, יבש, והוא שם אותו בתוך סיר עם מים רותחים, הוא מבשל אותו במים, הוא יהיה חייב משום בישול. ולמרות שאנחנו אומרים שאין בישול אחר בישול, אבל זה דווקא בישול אחר בישול, אבל יש בישול אחר אפייה. זו שיטת רב לזר ממיץ. אבל הבית יוסף מביא שהרעביה, האבי עזרי, הוא חולק על רב לזר ממיץ, והוא אומר, אנחנו פוסקים כמו התירוץ השני של הגמרא. שבקורבן פסח זה דין מיוחד של בושל מבושל במים מכל מקום, אבל לגבי הלכות שבת כל אין בישול אחר אפייה. לגבי הלכות שבת אין בישול אחר אפייה, כיוון שזה כבר ראוי לאכילה, אז אין בישול, כשם שאין בישול אחר בישול, גם אין בישול אחר אפייה. מחלוקת ראשונים של רב לזר ממיץ והרעביה. אפשר אולי להסביר ככה בצורה פשוטה את המחלוקת הזאת. האם מלאכת בישול בשבת היא רק לקחת דבר לא ראוי לאכילה ולהכשיר את זה לאכילה, או שמלאכת בישול בשבת זה לא רק על כך שהוא הופך את הדבר לראוי לאכילה, אלא גם כאשר הוא משנה את טעמו ועושה כאן איזשהו טעם חדש ויצירה חדשה. יכול להיות להשביח, לא סתם טעם חדש. למה אסור לבשל לך שנצטנן, חוץ מדעת הרמב״ם? למה? בגלל שזה משביח את הטעם של המרק. ככל שמרק מתחמם יותר ויותר, אותם השונים, זה משביח את הטעם, זה לא סתם שינוי טעם, זה השבחה. אני הייתי אומר שלך שנצטנן, למשל כמו מים, אז ברגע שהוא נצטנן, הוא איבד את הבישול שלו לגמרי. מה זה הבישול שלו? זה רק החום, זה רק ההרתחה. אז ברגע שהוא התקרר, פקע שם בישול, וממילא, כאשר אני חוזר ומבשל אותו, אני חוזר ויש בישול אחר בישול. מה שאין כן בדבר יבש, אוף שצלוי, שצליתי אותו על המנגל, ועכשיו אני רוצה להכניס אותו לתוך כלי ראשון עם מים רותחים, אז אף על פי שהוא התקרר, הוא עדיין ראוי לאכילה. כבר עבר את התהליך של הצליה, אבל עכשיו זה משנה את הטעם. אז, ואם אני עושה את זה, כנראה שאני מעוניין בטעם החדש שלו, אז מבחינתי זה משביח. ממילא יש פה שאלה של בישול אחר צליה. זה מחלוקת ראשונים גדולה לגבי הלכות שבת, והשולחן ערוך בסימן שינות ח' כותב ככה, כותב השולחן ערוך, יש מי שאומר, לדבר שנאפה או נצלה, אם בישלו אחר כך במשקה, יש בו משום בישול. ואסור ליתן פת אפילו בכלי שני שהיה צולדת בו. ויש מתירים. אומר הרמו,
בכלי שני. ויש מקילין אפילו בכלי ראשון. ונהגו להיזהר לכתחילה שלא ליתן פת אפילו בכלי שני כל זמן שהיה צולדת בו. אז פה צריך לדעת איך ללמוד פה את השיטות. אם אנחנו נקרא רק את השולחן ערוך בלי הרמה, אז הרמה בעצם מביא בהתחלה את שיטת המחמירים, שזו שיטת רב לזר ממיץ, שיש בישול אחר אפייה, ולכן אסור לקחת פת ולהכניס אפילו בכלי שני. יש פה חידוש על גבי חידוש. החידוש הראשון הוא שיש בישול אחר אפייה. החידוש השני שגם בכלי שני, למרות שכלי שני לא מבשל, אבל במקרה הזה, מכיוון שזה כבר עבר תהליך של אפייה, אז הבישול הוא יותר קל. אינו דומה כאשר אנחנו רוצים לבשל דבר חי לגמרי, לדבר שכבר עבר תהליך של חימום, של אפייה. ולכן פה זה כמו קל להבישול, שזה יתבשל אפילו בכלי שני. אז רב לזר ממיץ, שהוא בעל השיטה הזאת, הוא אומר שלא רק שיש בישול אחר אפייה, אלא אפילו בכלי, אלא זה כבר נהפך להיות קלי הבישול, שזה מתבשל אפילו בכלי שני. ואז השולחן ערוך אומר, ויש מתירים. יש מתירים, אם לא נקרא את הרמו, יש מתירים מתירים לגמרי. מי זה? זה שיטת הרעביה. שיטת הרעביה, שאין בישול אחר אפייה, כשם שאין בישול אחר בישול בדבר יבש. כותבים, כותב הרב עובדיה יוסף זצ"ל ועוד פוסקים ספרדים שיש לנו כללי הפסיקה בשולחן ערוך, שאם השולחן ערוך מביא יש ויש, יש אומרים ויש אומרים, הלכה כי יש אומרים בת. ולכן לדעת הרב עובדיה יוסף, בני ספרד צריכים לפסוק את דעת השולחן ערוך, ודעת השולחן ערוך כדעת הרעביה שאין בישול אחר אפייה. כשם שאין בישול אחר בישול בדבר יבש, גם אין בישול אחר אפייה. אבל בני אשכנז שיוצאים ובני ישראל פרשת בשלח כתוב ובני ישראל יוצאים ביד רמה. אז בני ישראל האשכנזים שפוסקים כדעת הרמה, אז הרמה, בוא נראה מה כותב הרמה. הרמה רוצה לפרוס לפנינו את כל השיטות. והוא אומר ככה, ויש מתירין בכלי שני. יש מתירין, הכוונה היא בכלי שני. זאת אומרת שאומנם יש בישול אחר אפייה, אבל מה פתאום שזה יהיה אסור בכלי שני? כלי שני לא מבשל. לא קיבלו את החידוש השני של הספר העירים, אבל את החידוש הראשון כן קיבלו. ואז מוסיף הרמה, ויש מקינין אפילו בכלי ראשון, שזה שיטת הרעביה. ולמעשה מסכם הרמו וכותב, ונהגו להיזהר לכתחילה שלא ליתן פת, אפילו בכלי שני, כל זמן שהיה צולדת בו. אז הרמו כותב ששיטת מנהג האשכנזים, להיזהר לכתחילה כדעת היראים, להחמיר פה את שתי החומרות, א', שיש בישול אחר אפייה, ב', שזה אסור אפילו בכלי שני. וכאן אנחנו מגיעים להרבה נדונים שכתוב בספרי הפוסקים בהלכות שבת, בספר שמירת שבת כהלכתה, בספר אורחות שבת. אם אדם רוצה להוסיף פירורים של החלה לתוך הצלחת של המרק, הוא רוצה להוסיף שקדי מרק לצלחת של המרק, הוא רוצה להוסיף קרוטונים לצלחת של המרק, האם הוא פוגע כאן באיסור של בישול אחר אפייה או לא? אז לדעת הרב עובדיה יוסף לא צריך להיכנס לכל זה, מאחר שהקרוטונים והשקדי מרק והאכלה כולם כבר רפואים כל צורכם, אין בישול אחר בישול וגם אין בישול אחר אפייה. אבל לדעת בני אשכנז אנחנו נכנסים פה לשאלות, ויש בדרך כלל ברוב המקרים זה מותר. אני אגיד גם למה. שקדי מרק הם מתוגנים בשמן עמוק, אז בעצם זה נקרא בישול, אז הם לא נקראים אפויים, ואין בישול אחר בישול בשבת, זה לכולי עלמא זה בסדר, ולכן שקדי מרק מותר להוסיף ללא שום חשש. לגבי הקרוטונים, זה תלוי באמת מה התהליך שהם עברו, אבל אפילו אם זה ממש ניקח את הפירורים של החלה, חתיכות מהחלה, ורוצים להכניס את זה לתוך המרק, נשאלת השאלה, האם המרק שלנו הוא כלי שני,
או שהמרק שלנו הוא כלי שלישי. שלישי, כי יש מצקת. יש מצקת. אז מצקת זה נידון גדול, איך אנחנו דנים את המצקת, מחלוקת בין התז למעריל, המשנה ברורה פעם במקום אחד מחמיר, במקום אחד מקל, על כל פנים לענייננו, שהרמ"א כותב שנהגו להיזהר לכתחילה, אם יש את המצקת באמצע, אז מסתבר שאפשר לסמוך על כך שהצלחת מרק היא כלי שלישי, ובכלי שלישי לא צריך להחמיר את החומרה, לכאורה יש מקום להקל, ככה גם המשנה ברורה כותב, לא צריך להחמיר את החומרה הזאת של ספר היראים, אבו דלוי לא יסיף עלי, ולהחמיר רק בכלי שני. מה גם שצריך לדעת שהמרק, אני אשאל אתכם שאלה, המרק שמגיע אליכם לצלחת, לפי דעתכם, מה הטמפטורה של המרק בשלב הזה כשהוא מגיע לצלחת שלכם? אם אתה מכניס את זה לפה, זה כבר לא יד סולדת בו. יש מציאות, יש מעלות, יש מציאות כזאת שהוא כמעט רותח, יש מציאות. אני לא יודע, אני לא יודע אם המרק כשהוא מגיע לצלחת, הוא יהיה 80 מעלות. אני חושב שאולי בפלטה, בסיר, הוא יהיה 80 מעלות. אבל אחר כך הוא עובר את המצקת, והוא עובר לצלחת, שהיא צלחת רחבה, ויש בה הרבה דפנות קרות, שמקררות את המרק, ואתה מוסיף שקדי מרק שהם גם כן צוננים, אז זה גם כן תועל לצינון של המרק. המצקת פעם חמישי זה כבר אותו החום של המרק. מה? המצקת בפעם החמישית שמשתמשים בו, זה כבר אותו הטמפרטורה של המרק. אם אתה לא משאיר את זה בכלום. אם אתה לא משאיר את זה, לא חסר. אבל זה פעם אחר פעם, פעם ראשון אולי זה באמת יכול להיות שקבל שלישית. או פעם שני אולי, או פעם שלישי, חמישה, זה כבר לא טוב, זה לא מוריד את הטמפרטורה בכלל, המסקת. לא, ברור שזה לא אותה טמפרטורה, השאלה עד כמה זה יורד, אבל בכל מקרה, אני רציתי לשאול הרב, האם לדעת פוסקי אשכנז, הם לא ידעו שזה מותר כשאין כוונת בישול? כלומר, נכון, פוסקים לדעת בני אשכנז שיש בישול אחרי הפייה, אבל פה אין לנו כוונת בישול בכלל. מה עם הפרט הזה? אז אם זה לטוילט, אז זה פסיק רישה, זה מיכלה. לא, למה אני חלה? טוב, בסדר, לכאורה, הבן אדם רוצה את הקריספיות של הקרוטון. הוא רוצה את הקריספיות, הוא לא רוצה שהקרוטון יאבד את הקריספיות שלו. אז אפשר להגיד, זה לא אני חלה. כל מה שהוא אוכל אותם ביחד זה כי הוא רוצה את הטעם המשולב, אבל לא נוח לו שהקרוטון הופך מקריספי לרח. זה לא לרוב האנשים. טוב, לא, בכל פנים לא צריך להיכנס לנקודה הזאת, כי בלאו הכי יש סברות להקל, כי גם אם זה מעל 45 מעלות, המרק, ויש חלק מהשיטות שזה כבר נקרא שיעור של יד סולדת, אבל זה יד סולדת לחומרה. כי יש שיטות שיד סולדת זה רק באזור ה-70 מעלות, 80 מעלות. ונצרף את השיטות שאין בישול אחר אפייה, ונצרף את המצקת באמצע. וכן על זה הדרך, ולכן בדרך כלל, יש להקל, אבל הנה חינם, צריך לדעת, שאם רוצים להוסיף קרוטונים או משהו אפוי ישר לתוך הסיר של המרק, כשהוא לא על הפלטה, כמובן. אתה מוריד את הסיר של המרק, ושם יש לך כלי ראשון מלא במרק, שהוא מים, שהוא רותח 70-80 מעלות, להוסיף לתוך זה דברים אפויים, כמו שכדי מרק קרוטונים ישר לתוך הסיר של המרק, לבני אשכנז, זה אסור. זה מה שכתוב בסימן שיניותך צעיפי, לבני ספרד, לדעת הרב עובדיה יוסף, זה מותר, כי אין בישול אחר אפייה. אז זה מחלוקת. על כל פנים, אנחנו עכשיו לא בשיעור בהלכות שבת, אנחנו בשיעור שקשור לפרשת בו, לקורבן פסח, אז עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה, לא אני אשאל אתכם את השאלה הזאת, הביור הלוכה שואל את השאלה הזאת. שואל הביור הלכה, איך אנחנו מסתדרים עם מה שכתוב בסימן שי"ח ט"ו מקור מספר 7. אותו סימן, 10 סעיפים לאחר מכן, כותב השולחן ערוך, דבר שמתבשל כל צורכו, והוא יבש שאין בו מרק, מותר להניחו כנגד המדורה, אפילו במקום שהיה צולדת בו. מה כותב כאן השולחן ערוך? שדבר שנתבשל כל צורכו והוא יבש שאין בו מרק, למשל חתיכת עוף מבושלת,
מותר להניחו כנגד המדורה אפילו במקום שהיה צולדת בו. כלומר, שהפולקי הזה, המבושל, עכשיו יצלה. אין פה בעיה של מחזק כמבשל, כי הוא שם כנגד המדורה. לא ניכנס לזה עכשיו, אבל לכל פנים, מצד הלכות בישול זה בסדר, אפילו במקום שהיה צולדת בו. איפה נעלם פה הנידון של, של בישול אחר אפייה, או במקרה שלנו, צליה אחר בישול? איפה זה נעלם? בישלמה לדעת השולחן ערוך, שפוסק כדעת המתירים, אז ממילא השולחן ערוך באמת, אמנם בסעיף A, במקום מספר 6, הוא הזכיר את השיטות, ובסעיף תתווה מקום מספר 7 הוא סותם שזה מותר, בסדר, אז אפשר להבין. בסופו של דבר, בבחינת ההלכה, אין לי סתירה, כי יש ויש, הלכה כי יש אומרים בטרה. אבל הרמור שפורס מפה בסעיף A, ומאיר את הערה ומביא וכותב, שנהגו להיזהר לכתחילה, שיש חשש דאורייתא בבישול אחר אפייה, אם ככה, למה במקום מספר 7 הוא לא פורס את מפתו גם כן? ולא כותב שיש פה בעיה מצד צליה אחר בישול. הנה, אומר רבי הולכה מקום מספר 8, והוא יבש כנגד המדורה צורך עיון. עליהיל בסעיף אי מביא דעת הרעם, רב לזר ממיץ, ואיך מתיר אחה בסתם, הוא שולט זה אפילו על השולחן אורוך. כי השולחן אורוך הביא בסעיף אי, הוא הביא את השיטות האוסרות, וכאן הוא סתם בלי להזכיר בכלל את השיטה האוסרת. מספר בסמיר על אורח חיים, וכן נקשה בספר מאמר מרדכי, עיין שם שנדחק ליישב. זה קושייה של הבסמיר, קושייה של מאמר מרדכי, והביור הלוחם מביא את הקושייה הזאת, ומציין שמאמר מרדכי, שזה רבי מרדכי קרמי, נדחק ליישב. אתם יודעים מה הדוחק, מה התירוץ שמתרץ המאמר מרדכי? המאמר מרדכי כותב שצורך לא ימר, שמדובר שהוא שם את הפולקי המבושל הזה, הוא שם את זה בתוך סיר עם מים חמים, ואת זה הוא שם ליד המדורה במקום שהיה צולדת. שאז המדורה מחממת את המים החמים, המים החמים בלאו הכי חמים, אז אין בישול אחר בישול, לא ניכנס עכשיו למחלוקת של אשכנזי, כן, סגי זה מה שרצית להעיר מסתובב, לא? לא, לא, האמת שרציתי להגיד שאולי אפשר להגיד שהוא רק רוצה לחמם את זה, ואז ממלא אין לו כוונה, שוב זה חוזר על מה שאני אומר, כל עוד אין לו כוונה של לצלות, אולי גם הערמה יודע בזה, אני מתעקש על זה. טוב, אז הכל פנים, המאמר מרדכי נדחק אחרת, והוא אומר, שמכיוון שמדובר כאן בחתיכת פולקה מבושלת, שהוא שם את זה בתוך איזה, איך זה נקרא, בתוך פינג'ן כזה, עם מים חמים, המים חמים, והוא שם את זה ליד המדורה, אז אם אלה זה נקרא בישול אחר בישול, מצד המים הם עדיין חמים, אז אין בעיה שאתה מבשל את המים. ומצד הפולקה זה היה מבושל, וגם עכשיו עובר תהליך של בישול. אבל הנה חינמי, אם באמת היה לוקח פולקה מבושל ושם את זה ליד המדורה, בתוך על רשת או משהו, ליד המדורה, אז זה אסור לדעת הרמו, זה אסור לדעת רב לזר ממית, זה צליה אחר בישול. ככה כותב המאמר מרדכי, החזון איש מתרץ אחרת, החזון איש אומר, אומנם הוא שם את זה בתוך איזה סיר, בתוך איזה פינג'ן, אבל זה בלי מים. ואם כל זה מותר, אומר החזון איש, זה נקרא צלי קידר. צלי קידר, אתה לוקח את החתיכה של הבשר, ואתה שם את זה בתוך סיר, בלי מים, ואתה שם את זה על האש. צלי ממש זה כאשר זה נמצא על רשת. שהאש שולטת בבשר בלי שום אמצעי. מפגש ישיר בין האש לבשר. אבל כאשר הבשר נמצא בתוך סיר, וכל המיץ שמופרש במהלך התלייה, הוא נשאר בתוך הסיר, זה נקרא צלי קידר, וזה הגדרה של בישול. אומר החזון איש, זה הגדרה של בישול.
נכון, צלי קידר אסור לליל הסדר, נכון, אבל לגבי שבת זה מותר. אגב, היה אפשר לתרץ ולומר, טוב, זה אגב, סתם שאלה, איך אנחנו האשכנזים, איך אנחנו, לפי החזון איש גם באמת ימובן, איך אנחנו בני האשכנז, האשכנזים שבתוכנו, איך אנחנו מחממים בשבת בבוקר דברים מבושלים על הפלטה? נכון, אנחנו לוקחים חתיכות אוף מבושלות, או תפוחי אדמה מבושלים, או אורז מבושל, כל מיני דברים מבושלים, ואנחנו מחממים את זה על הפלטה. כל אחד מניח על הפלטה לפי איך שהוא נוהג, אם לשים ישר על הפלטה, או לשים על איזשהו סיר הפוך, או על איזשהו רשת, כל אחד לפי מנהגו, אבל אנחנו שמים את זה על הפלטה. ולכאורה, אם זה צלוי, אם אתה לוקח חתיכות בשר צלויות ושם את זה על הפלטה, אז בסדר, זה נקרא צליה אחר צליה, וזה בסדר. אתה לוקח תפוחי אדמה מבושלים, או אוף מבושל מהמרק, ואתה מחמם את האוף בלי רוטב, זה אוף מבושל, איך אתה מחמם את זה? זה נקרא לכאורה צליה, ויש צליה אחר בישול לדעת בני האשכנז. כדי לתרץ את הקושייה הזאת, מצאתי שבספר מנחת כהן, וגם בשו"ת אבן ישראל לרבי ישראל ינקה פישר זצ"ל, וגם מצאתי בשלטי גיבוירים על מסכת שבת, דף עמוד 122 בדפי הריף על פרק כ"ב, כולם באים להמציא דבר חדש, והם באים לומר, שכל החומרה של הרעיהם, של רב לזר ממית, שיש בישול אחר אפייה, זה בדווקא בישול אחר אפייה. אבל אין אפייה אחר בישול. וזאת למה? כי כוח הבישול יותר, לבישול יש כוח יותר מצליה. ולכן, בישול אחר צליה יש לו כוח להוסיף, לנטרל את הצליה, אבל אין כוח לצליה להוסיף או לנטרל את הבישול, כי יש כוח לבישול יותר מהצליה, פעולת הבישול יש לה כוח גדול יותר מפעולת הצליה, ולכן כאשר אנחנו מדברים בסימן שי"ח סעיפי על בישול אחר צליה, אומר הרמ"א שזה אסור, השולחן ערוך מביא את שיטת הרם, שזה אסור, אולי הוא לא פוסק ככה להלכה, אבל הוא מביא את השיטה הזאת. אבל בסעיף תתווה, ששם מדובר לקחת דבר מבושל, ולשים אותו סמוך למדורה, שזה צליה אחר בישול, צליה אחר בישול אין בעיה, על זה לא דיבר הרם. הכל בסדר. זאת אומרת... מה עם נידון חלות שהפאו? נעלם להם הנידון הזה? חלות שהפאו, שולחן ערוך מפורש. זה לגבי הלכות ברכות, שזה עדיין יקבל, זה עדיין יקבל שם של לחם, מאחר שסוף סוף זה באמת אפוי, אף על פי שהבייגל חלוט במים רותחים, אחר כך חופים אותו לגבי הלכות ברכות. לגבי הלכות ברכות, זה היה בתחילתו בלילה אהבה, בסופו זה גם נאפה בתנור, אז לגבי הלכות ברכות זה מקבל שם של פת, המוציא לחם מן הארץ. אבל לגבי הלכות שבת, שאתה צריך לעשות פה, פעולה חדשה, אתה צריך משהו שינטרל, אז הבישול מנטרל את הצליה, הצליה לא מנטרלת את הבישול, זה לא תמיד צריך לבוא ולדמות את זה לכל הרוחב של השולחן ערוך, לגבי הלכות ברכות, זה עדיין, זה ייחשב כלחם, אבל לגבי הלכות שבת, אף על פי שיש, סליחה, אני חוזר למשפט האחרון, לגבי הלכות שבת, אף על פי שיש בישול אחר אפייה, לדעת רב לזר ממיץ, אבל אין צליה אחר בישול, ומיושבת הסתירה בין סימן שי"ח סעיף A לסימן שי"ח סעיף ט"ו. וזה מיישב לנו גם את הגמרא במסכת פסחים שראינו מקודם. סליחה, הגמרא אבל... אומרת, שנייה אחת, הגמרא אומרת שאם אדם לקח את קורבן פסח, והפעולה הראשונית של הקורבן פסח שהוא בישל את הקורבן פסח ואחר כך צלה אותו, או שהוא צלה ואחר כך בישל חיה, אז אומרת הגמרא למה?
אז אומרת הגמרא, למה זה שיטת, בתירוץ הראשון, זה שיטת רבי יוסי, שהבישול מנטרל את הצליה, ולכן, אם צלית ואחר כך בישלת חייב, למה? כי הבישול מנטרל את הצליה. אם בישלת ואחר כך צלית חייב, למה? כי הצליה אין לה כוח לנטרל את הבישול, ולכן בשני המקרים זה נקרא קורבן פסח מבושל, שמי שאוכל את זה עובר על הלאו שכתוב בפרשת השבוע. שוב פעם, במקרה הראשון, בישול ואחר כך צליה, אני לא מתייחס לצליה, כי אין כוח לצליה לנטרל את הבישול. במקרה השני שהוא צלה ואחר כך בישל, אני מתייחס לפעולה השנייה, כי הפעולה השנייה פה זה הבישול, והבישול מנטרל את הצליה, כי יש בישול אחר צליה, אין צליה אחר בישול, ולכן ממה נפשך הוא חייב בשני המקרים, וזה מתרץ את הקושייה של האיגליטל על הגמרא במסכת פסחים, וזה מיישב את הסתירה בשולחן ערוך בהלכות שבת, בין סימן שי"ח סעיף A וסימן שי"ח סעיף ט"ו. מה רצו לשאול כאן? לא, רציתי רק להגיד שלא צריך להגיע לזה לעניין הפלטה, מה שאנחנו עושים בשבת, ששמים על משהו את הבשר למשל, זה צלי קידר, זה לא צלי. בסדר, יש כמה אפשרויות לתרץ, זה מותר, או בגלל מה שאני אמרתי, או בגלל שזה צלי קידר, או בגלל שזה בכלל לא מוסיף שום טעם מיוחד ולא משביח. עכשיו, על כל פנים, אסור לכם... גם לבני אשכנז לקחת לחם ולהפוך אותו לצנים בפלט הזה יהיה אסור, בכל מקרה לבני אשכנז. לקחת לחם ולהפוך אותו לצנים זה עדיין אפייה אחר אפייה. אז יהיה מותר? יכול להיות שזה יהיה אסור מצד... הפוסקים מדברים על זה. הבן איש חי אוסר מצד מכה בפטיש. כן. אבל אנחנו פוסקים שאין מכה בפטיש באוכלים. באוכלים, נכון. אבל יכול להיות שזה יהיה מצד זה שאתה מקשה דבר רך, אז זה בישול מכיוון אחר, לא מצד ה... הרי בישול זה לא רק באוכלים, אתה לוקח דבר רך והופך אותו לדבר קשה, אבל על כל פנים מצד בישול אחר אפייה, יכול להיות שמתייחס לזה כאפייה אחר אפייה. אני לא אומר שזה יהיה מותר, אבל מצד זה יש מקום לומר שזה נקרא אפייה אחר אפייה. אני רק רוצה להביא עוד ראיה, שכוח הבישול יותר, שפעולת הבישול יש לה כוח יותר מפעולת הצליה, וכאן אנחנו מפליגים לשולחן ערוך יורה דעה, הלכות מליחת הבשר. כותב השולחן ערוך במקור מספר 9, אני מקווה שאתם רואים את דף המקורות ורואים אותו טוב. אומר השולחן ערוך, מה אתה מחצת סעיף י' ב'? מה? לא רואים את הדף המקורות. לא רואים את הדף מקור. טוב, אני אקריא לכם, אפשר גם תורה שבעל פה. אומר השולחן ערוך, בשר ששעה שלושה ימים מעת לעת בלא... כן, יש פה דילי קצת. בשר ששעה שלושה ימים מעת לעת בלא מליחה, נתייבש דמו בתוכו ולא יצא עוד על ידי מליחה ואין לו אוכלו מבושל אלא תלי. כן, זה הלכה מפורסמת. אם אנחנו רוצים להוציא את הדם מהבשר לאחר השחיטה, צריך לעשות את פעולת המליחה ב-72 שעות הראשונות לאחר השחיטה. אבל אם... אלא אם כן קפוא דינים אחרים. מה? בשר קפוא, יש עוד דינים שונים. בשר קפוא יש בזה נידון, האם ההקפאה עוצרת את השעון או לא עוצרת את, לא עוצרת את השעון, ויש מקילים, נכון. אבל אם זה לא הוקפא, זה לא עבר הקפאה, אז יש לך 72 שעות, כמו השעון של רבי יעקב ששע, בין שיעור לשיעור, יש לך שעון עצר של 72 שעות. אם אתה בא למלוח את הבשר בתוך ה-72 שעות, מצוין. אם עבר 72 שעות, אומר השולחן ערוך, נתייבש דמו בתוכו, ואז הדם הזה כבר לא יצא עוד על ידי מליחה, ואין לו אוכלו מבושל, אפילו שזה לא קורבן פסח. אסור לאכול אותו מבושל, אלא צלי. זאת אומרת, רק הצליה תוכל לשאוב את הדם מתוכו. אומר השולחן ערוך, ואחר שצלעו לא יבשלנו, אם בשלו מותר,
אומר השח, למה? צלית אותו, הוצאת את כל הדם, למה שלא תוכל אחר כך לבשל אותו? אומר השח, לא יבשלנו, ושמה לא יצא כל דמו על ידי צליה, ויצא אחר כך על ידי בישול, למה? והבישול פועל יותר מצליה. שומעים? אומר השח ביורד יעשי מים סמכתת, גם אם צלית את הבשר, יכול להיות שלא יצא כל אדם על ידי הצליה. וזה בסדר. כי אם אדם, אם דם שלא יצא, אז מותר לאכול אותו. מה שיצא, יצא. אבל אם תבשל אותו, אז יצא, הדם הזה יצא, וזה דם שאסור, והוא יתבשל ביחד עם הבשר, ולכאורה, למה שעל ידי הבישול יצא דם? ממה נפשך? מה שכבר יצא על ידי הצליה, יצא, ומה שלא יצא, לא יצא. לא, אומר השח, והבישול פועל יותר מצליה. רואים שיש כוח לפעולת הבישול יותר מפעולת הצליה. ואם כן, זה ראיה נוספת לכך שיש כוח לפעולת הבישול יותר מפעולת הצליה, ולכן זה מתרץ את הסתירה בשולחן ערוך שראינו מקודם, ואת הגמרא במסכת פסחים לפני שבועיים הדף היומי, שאם בישלת את הקורבן פסח, אחר כך צלית אותו, אתה חייב, כי אחרי שבישלת הצליה אין לכוח לנטרל את הבישול, ואם צלית ואחר כך בישלת, אתה גם חייב, כי הבישול יש לו כוח לנטרל את הצליה. אז עד כאן תירוץ ראשון לקושייה של האינגליטן על הגמורה במסכת פסחים בקשר לקורבן פסח, פרשת השבוע, פרשת בו. אבל תראו כמה חשוב לראות את הראשונים בפנים. תראו כמה חשוב לראות את הראשונים בפנים. הרבה מהאחרונים שדנו בדברי הירים, רב לזר ממיץ, לא ראו אותו בפנים. ככה כותב החזון איש. אומר החזון איש, תראו מה כותב הירים בפנים. למשל, רב מוישה פיינשטיין כותב שאין מציאות של בישול בכלי שליש, אומר רב מוישה פיינשטיין. מצאנו בישול בכלי ראשון, זה ודאי. כלי שני, יש גמרות שזה מבא של קלי הבישול. כלי שלישי, לא שמענו. אומר הירים בפנים, מקור מספר 11, אילכך, יזהר אדם שלא להכניס בשבת שום דבר בכלי שני, ואף בכלי שלישי שהיה צולדת בו, שאין לנו בקיאים בדברים רכים וקשים, מי הוא מתבשל בכלי שני ומי הוא שאינו מתבשל. ממשיך הירים וכותב, אין בישול אחר בישול, אבל יש בישול אחר צלי, ויש צלי אחר בישול. נתניה בפסוך עם פרק כל שעה בסופו, צלעו ואחר כך בישלו, חייב. וכשם שיש בישול אחר צלי ואפוי, כך יש צלי אחר בישול, וסברה אחת היא. אז אנחנו רוצים לעשות פה, אנחנו בנינו פה שיעור שלם, שזה לא אנחנו, זה הרשות אבן ישראל לרבי סטוריאן כפישן. זה, אמר, מי אמרתי מקודם, עוד אומר את זה, השילטי גיבוירים, המנחת כהן. המנחת כהן, נכון? כל אלו באים ואומרים, כל מה שהיראים החמיר, הוא רק החמיר בבישול אחר אפייה. הוא לא החמיר באפייה אחר בישול. ואנחנו אפילו הבאנו לזה ראיה מהגמרה בפסחים, וגם מלכות מליחת הבשר. אבל מה לעשות, מה נעשה לאחותינו ביום שידובר בה, כשאתה מסתכל ביראים בפנים, והיראים בא לחומרה של בישול אחר אפייה בהלכות שבת, הוא הדעה הזאת שמובאת בשין י"ח סעיפי בתחילת הדברים, הוא גם אומר שכשם שיש בישול אחר אפייה, יש אפייה אחר בישול. ואם כן, עכשיו חוזרות כל הקושיות ומתעוררות. א', אז איך מתרץ את הסתירה בין סימן שין י"ח סעיף A לסעיף ט"ו? למה מותר לקחת דבר מבושל כל צורכו ולשים אותו כנגד המדורה? וב' חוזרת הקושייה של הגמרא של האיגלטל בפסוחים. אם ככה, אז למה אם הוא בישל את הקורבן פסח ואחר כך הוא צלה אותו ואחר כך הוא אכל אותו, למה הוא חייב? הרי כשם שהבישול מנטרל את הצליה, גם הצליה צריכה לנטרל את הבישול. כל הקושיות הללו חוזרות ומתעוררות לנו. הבעיה עם הוריי ורבותיי, שהשעה כעת היא 11:27,
ובאמת אני לא יודע מה לעשות עכשיו. שבוע הבא נגמור את זה. שבוע שלם בלי לדעת איך לתרץ את זה, זה אי אפשר, אי אפשר. צריך למצוא פתרון הרב. שבוע שלם בשבילי זה יותר מדי. אני הייתי מציע שאולי אני אמשיך את השיעור הזה ביום שלישי, במסגרת בית מדרש השריעי של הרב ברקוביץ', מכיוון שאנחנו עדיין בתוך השבוע של פרשת בו, והכל מתחיל מתוך פרשת השבוע, אז אולי החלק השני של השיעור הזה, שהוא גם יהיה בעזרת השם חלק, זאת אומרת, גם מי שלא היה בשיעור הזה בעזרת השם ייכנס ישר לעניינים, ובשבוע הבא ביום ראשון כבר נהיה עם הפנים קדימה לכיוון פרשת בשלח. לא אז כולם, בעזרת לא השם... לא כולם נמצאים ביום שלישי. נו, אז זה ההזדמנות שלך, רב חיים, להצטרף גם לבית המדרש אשרי האיש, ללכת מחיל אל חיל. טוב, אני רק אסיים בוורט קצר, כיוון שהזכרתי ללכת מחיל... באיזה שעה השיעור הזה אצל... יום שלישי, 6:30, דרך קישור זום אחר, הקישור של הרב ברקוביץ', של בית המדרש אשרי האיש. אני שולח מי שנמצא אצלי ב... בקבוצה, אז יקבל שם את התזכורת, כולל הקישור. אני אשתדל גם לשלוח ב-SMS, למרות שאני בבוקר שכחתי לשלוח את ה-SMS. אני רק אסיים, מורי ורבותיי, בוורט קצר. הזכרתי כאן ללכת מחיל אל חיל, ללכת משיעור לשיעור, מבית מדרש לבית מדרש, וברוך השם, כאן בבית המדרש הזה, בוקר שלם של שיעורים, הרב קצין, אחר כך אני הקטן, והרב אישון, ואחר כך עוד שיעור. אז יש יהודי שהולך מדחי לדחי, ויש לא יהודי, יש אנשים שהולכים מדחי לדחי, ויש אנשים שהולכים מחי לחי. מה ההפרש ביניהם? שמעתי גימטריה יפה מערף פסים. כמה זה דחי בגימטריה? דחי בגימטריה שווה 22. יפה. לעומת זאת, יש אנשים שהולכים מחי לחי. כמה זה חיל בגימטריה? 48. חיל בגימטריה 48. 48 פחות 22. ההפרש בין חיל לדחי זה 26. שם הוויה. מי שבכל מעשיו מערב את הקדוש ברוך הוא, אז הוא הולך מחיל אל חיל. אבל בלי הקדוש ברוך הוא, זה מדחי לדחי. נזכה בעזרת השם ללכת מחיל אל חיל, משיעור תורה לשיעור תורה. שר כוח לכולם. המשך שבוע טוב ומבורך. יישר כוח.